כן, בבקשה. בואו נשמע אתכם שרים כדי שאוכל לבחור. אמי כבר מלובשת ואחותי נרגשת ואבא מבקש את כולם להזדרז ורק אותי אצלי פיפיה קטנטנה. טוב טוב טוב, אני בוחרת ב... כולם! בכולם! בכולם! השנה מותק עומד להיות ג'מבו! ג'מבו מותק! כוכבי הילדים הגדולים וציפי שביט על במה אחת. חנוכה, לכרטיסים, קופת תל אביב.